אנחנו בעיצומם של ימי אלול, מגיעים תכף ומיד למחצית החודש. אתם יודעים מה שהיה רגיל מרן זכר צדיק לברכה לומר, הגמרא אומרת וברכות בדף סמך א', אחורי ארי ולא אחורי אישה. בפשטות, מה הכוונה? כשאדם מהלך בדרך, מוטב לו שיהלך אחרי אריה ולא יהלך אחרי אישה. כשהוא הולך אחרי אישה, הוא עלול לבוא לידי ערעורים רעים. ערעור עבירה קשה מעבירה. מוטב לו שילך אחרי אריה ולא ילך אחרי אישה. אבל היה אומר מרן זכר צדיק לברכה, ככה כתבו כבר גדולי הדורות, אחורי ארי ולא אחורי אישה, המזל של חודש אב, כפי שכולכם יודעים, הוא מזל אריה. עלה אריה מסובכו, זה נבוכדנצר, מלך בבל. מזל חודש אב, אריה. מזל חודש אלול, בתולה. אם כן, אומרים חז"ל, אחרי ארי מוטב לאדם לשוב בתשובה, אחרי חודש אב, שהמזל שלו אריה. נכנס חודש אלול, תכף ומיד תחזור בתשובה. אני לדודי ודודי לי, לא אחרי אישה. לא אחרי חודש אלול שמזלו בתולה, רק אז אדם נזכר לחזור בתשובה, בעשרת ימי תשובה, בערב יום הכיפורים. זה יכול להיות כבר מאוחר מדי. יכול להיות מעוות לא יוכל לתקון וחיסרון לא יוכל להימנות. לכן, אחרי ארי, תכף ומיד אחרי חודש אב, אני לדודי ודודי לי. זה לא רק ראשי תיבות של חודש אלול. זו הנהגה של הקדוש ברוך הוא בימים האלה. ההנהגה של הקדוש ברוך הוא בימי החודש הזה היא הנהגה של דוד. מה ההבדל בין דוד לבין אבא? דוד תמיד מכיל, תמיד מחבק, תמיד מרעיף אהבה, תמיד מפרגן, תמיד מעניק מתנות. זה דוד. אבא גם כן אוהב, גם מכיל, גם מעניק מתנות, אבל לפעמים אבא גם מעניש. אבא תפקידו לחנך, זה תפקיד של האבא. חוסך שבטו, שונא בנו. לפעמים האבא גם צריך להקות. אם כן, כל ימי החודש הזה, ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, היא הנהגה של דוד. דוד רק מעניק, רק מכיל, רק נותן. שמסתיים חודש אלול, דודי חמק עבר, נפשי יצא בדברו, ביקשתיו ולא מצאתיו. ברוך הבא, כבוד מורנו ורבנו, הגאון רבי רפאל זר שליטה. ברוך הבא, בשם השם. חילה. ברשות כבוד מורנו ורבנו הרב, מזכה הרבים לאלפים ולרבבות, הקדוש ברוך הוא יאריך עמיו בטוב ושנותיו בנעימים, יאריך עמי על ממלכתו. אתם יודעים, מיד אני אחזור למה שעסקתי בו, אבל בגלל שראינו את פני הרב, קירות פני אלוקים, מרן זכר צדיק לברכה, בכל הימים האלה של חודש אלול, ואתם יודעים את זה, היה מסתובב ממקום למקום, בעיר, בכפר, במושב, בערב אחד הולך לפעמים 4-5 מקומות, עולה על מסוק והולך ממקום למקום, וירכב על קירוב וידע על כנפי רוח, ממקום למקום. כשהזדקן, כשנחלש, כבר הוא לא היה נוסע בעצמו, כבר היה קשה לו מאוד לנסוע, היו מגיעים אליו לבית, מגיעים קבוצות, מכל רחבי הארץ, קבוצות, קהילות, מגיעים, 4-5 קהילות בערב אחד, מגיעים, ומרן היה מדבר איתם, דברי חיזוק, דברי התעוררות, להשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. היה פעם אחת שרצו לארגן כנס סליחות גדול מאוד באצטדיון יד אליהו, בהיכל מנורה. כנס גדול מאוד, בעשרת ימי תשובה, ובאותו היום המזכיר של מרן כתב, לא לקבוע קבוצות, לא להזמין קבוצות, לא להזמין שיעורים, תודה רבה. כי מרן ביום הזה צריך לנסוע לתל אביב. באותו היום שהיה אמור להיות הסליחות בתל אביב, בגלל שיקולי אבטחה ובגלל צרכים כאלו ואחרים, האירוע התבטל. התקשרו בצהריים, אמרו למזכיר של מרן, האירוע התבטל. והמזכיר אמר את זה למרן אחרי תפילת מנחה. אמר כבוד הרב, האירוע שהיה אמור להיות ביד אליהו הערב, התבטל. אמר לו מרן, התבטל? אתה בטוח שהתבטל? למה התבטל? אמר, התבטל כי יש שיקולי אבטחה, יש בעיות כאלה ואחרות. אמר לו, ואתה קבעת איזה קבוצה שתגיע לפה בערב, שישמעו דברי תורה? אמר, לא קבעתי, היינו אמורים לנסוע לתל אביב. אמר, לך, תרים טלפונים, תבדוק אם יש איזה קבוצה שמסכימים להגיע הערב, שאני אמר בפניהם דברי תורה. אם לא תמצא,
קבוצה שמוכנים לבוא בהתראה כל כך קצרה, לשמוע דברי תורה, תברר בבתי הכנסת כאן באזור, בשכונת ארנוף, תברר בבתי הכנסת, אם יש בית כנסת שמסכימים שאני אבוא לדבר שם בין מנחה לערבית, אפילו למניין אנשים, שמוכנים שאני אבוא לדבר בין מנחה לערבית, כדי שאני אוכל לומר להם דברי תוררו, דברי תורה. כך אמר לו מרן, זכר צדיק לברכה, תבדוק אם יש איזה בית כנסת, שלא יעבור יום אחד מחודש אלול במעשרת ימי תשובה, שלא מזכה את הרבים. כי הסגולה הטובה ביותר לאדם, לצאת זכאי בדין של ראש השנה, כאשר לא דואג רק לעצמו, לא דואג רק למוזניים שלו, שהכף הזכויות יכריע, שהוא דואג גם לאחרים, דואג גם למצוות של אחרים, דואג לתורתם של אחרים, לעולם הבא של אחרים. זה גודל מעלת מזכה הרבים. כי במה אנחנו יכולים לבוא לפני הקדוש ברוך הוא? כמה שנעשה וכמה שנפעל וכמה שנוסיף, דלים וראשים דפקנו דלתך. דלים וראשים דפקנו דלתך. אבל כאשר אדם מזכה את הרבים, הזכויות הללו הן זכויות של נצח. אותם שהוא זיכה אותם, ובניהם, ובני בניהם, לדורות עולם, כולם נזקפים לזכותו של זה שזיכה את הרבים. אם כן, והחי ייתן אל ליבו גודל מעלתו של מי שמזכה את הרבים. וכבוד מורנו ורבנו, הגאון רבי רפאל זר, מזכה את הרבים לאלפים ולרבבות, לא רק בימים האלו של חודש אלול, אלא בכל השנה כולה ובכל רחבי תבל, זוכה ומזכה ופועל ישועות בקרב הארץ, רב להושיע בן פורת יוסף, הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו, אשרי חלקו, אשרי הולדתו, אשרי העומדים על סודו של כבוד מורנו ורבנו הרב. אם כן, נחזור לעניין שבו פתחנו, אחרי ארי ולא אחרי אישה, מוטב לאדם לשוב בתשובה, אחרי ארי, אחרי חודש אב שמזלו אריה, לא אחרי אישה, לא אחרי חודש אלול שמזלו בתולה, כבר יכול להיות מעוות לא יוכל לתקון. פעם הראה לי, מרן זכר צדיק לברכה, בסעודה של ראש השנה, אמר תביא לי פירוש הראש על התורה. פירוש הראש על התורה, יש דבר מופלא בפרשת בראשית, ויראו בני האלוהים את בנות האדם כי טובות הנה. הנבראים שהקדוש ברוך הוא ברא כאן בעולם הזה, ראו את הבנות, את בנות האדם שנבראו, שהן טובות, יפות תואר ויפות מראה. ויקחו להם נשים. לקחו את הבנות הללו להם לנשים. טובות הנה, המילה טובות כתובה חסר וב. טובת הנה. כביכול כתוב טובת. כותב הראש, הראה לי את זה מרן זכר צדיק לברכה, ושמח על זה מאוד. הוא אמר שהוא ראה את זה לפני הרבה שנים, וחזר לראות את זה באותו ראש השנה. אומרים חזל, אומר שם הראש בפירושו, טובת הנה, כתוב כתיב חסר, טובת. נערה אחת הייתה, יפת תואר ויפת מראה, נערה בתולה, שהיא הייתה כאן, בעולם הזה, היא גם הייתה חלק מהנבראים. והנה, ירדו בני האלוהים, ירדו המלאכים, ירדו משמיים כאן לארץ, לראות מה מתרחש בעולם הזה שברא הקדוש ברוך הוא. עכשיו זה עולם חדש, חדשים מקרוב באו. מה מתרחש כאן בעולם הזה? ראו בני האלוהים, ראו המלאכים הללו את הנערה הזו. וביקשו אותה, שתיתן להם את ידה. ביקשו אותה שתתרצה להם. והיא אמרה, אני מוכנה להתרצות לכם. ובלבד שתביאו לי את הכנפיים שלכם. יש לכם כנפיים, תביאו לי את הכנפיים שלכם, אני אסכים להתרצות לכם. המלאכים, יש להם שש כנפיים לאחד, שש כנפיים לאחד. והסכימו, נתנו לה הכנפיים. תכף ומיד שנתנו לה הכנפיים שלהם, פרחה אותה נערה בכנפיים של המלאכים, הלכה ועמדה ליד כיסא הכבוד. השאירה אותם כאן בארץ, בלי כנפיים, אין להם יכולת לעלות בחזרה. הלכה ועמדה ליד כיסא הכבוד, לקח אותה הקדוש ברוך הוא וקבע אותה בגלגל המזלות. את הנערה הזו קבע אותה בגלגל המזלות. המלאכים נשארו כאן בארץ. מתי הם חזרו בחזרה? אומר הראש, הם חזרו בחזרה בחלומו של יעקב אבינו. הנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. אם מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, אלו המלאכים שנשארו כאן אחרי בריאת העולם, משום שהיא לקחה להם את הכנפיים. מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו, זה המלאכים האלו. לקח אותה הקדוש ברוך הוא, קבע אותה בגלגל המזלות. באיזה מזל? באיזה מזל מדובר? זה מזל בתולה. ולכן מזל בתולה הוא נקבע דווקא בחודש אלול. חודש אלול שיש בו רחמים גדולים מאת הקדוש ברוך הוא, שגם החוטא הגדול
יכול להפסיק לחטוא. גם החוטא הגדול מקבל כוחות אדירים, כנפי נשרים מאת הקדוש ברוך הוא, שלא לחטוא, של להתרחק מן החטא, יעזוב רשע דרכו וישאב אין מחשבותיו, וישוב אל השם ורחמיהו ואלוהינו כי הרבה לסלוח. זה מזל בתולה, זה המזל של חודש אלול. אם כן, החודש הזה יש בו כוח גדול מאוד, שלא נחמיץ אותו. חודש הזה, ההנהגה של דוד, כמו שאמרנו, הדוד תמיד מכיל, תמיד מחבק, תמיד מקרב. אחר כך, דודי חמק עבר, בראש השנה והלאה, זו כבר הנהגה של אבינו מלכנו, המלך הקדוש, המלך המשפט, זה אבינו, וזה מלכנו. האבא, לפעמים גם מעניש, חוסך שבטו, שונא בנו. הימים הללו, הנהגה של דוד, לא נחמיץ אותם. באמונה אמיתית, בעבודה אמיתית, בהכנעה אמיתית כלפי הקדוש ברוך הוא. כי זו מטרת הסליחות. עיקר מטרת הסליחות היא ההכנעה לפני הקדוש ברוך הוא. ההכנעה לפני הדר גאונו של הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, יש בספר שערי תשובה של רבנו יונה, יש משל מופלא שאומר רבנו יונה להמחיש את גודל רעתו של המתאחר מן התשובה. אדם שמתאחר מן התשובה, כמה רב אמר גורלו של אדם כזה. אומר רבנו יונה, משל, לקט של ליסטים, קט של שודדים, פושעים, שהיו מסתובבים ברחובות באישון לילה, מלסתמים את הבריות. אנשים היו חוששים לצאת מהבית. כל מי שיוצא מהבית, הם תוקפים אותו, מכים אותו, גונבים אותו, בוזזים אותו. ובמשך תקופה ארוכה, המשטרה רצתה לשים את ידה על האנשים הללו, ללא הצלחה. עד שפעם אחת, בתזמון מושלם, במאמצים משולבים, הצליחו לתפוס את כל חבורת הפושעים הזו, לשים אותה בבית הסוהר. אבל הם, הפושעים הללו, גם שהם בבית הסוהר, הם לא שוקטים על השמרים שלהם. חיפשו תחבולות, תחבולות תעשה לך מלחמה. איך הם יכולים להימלט על נפשם? איך יצאו עם בית הסוהר? בכל לילה, באישון לילה, היו חופרים חתירה, היו חופרים מנהרה מחוץ לכתלים של בית הכלא. שבועות וחודשים של עבודה מאומצת מאוד, עד שבסופו של דבר השלימו את המנהרה. מנהרה מהתא שלהם הפרטי, מחוץ לחומות של הכלא. קבעו להם יום אחד, שעה אחת, ברגע אחד. כולם ברחו ונמלטו על נפשם. כולם חוץ מאחד. אחד מהפושעים הללו נשאר לשבת בתא שלו בתוך בית הכלא. בבוקר מגיע שר בית הסוהר, רואה כל התא ריק, כולם נמלטו על נפשם, הבור ריק אין בו מים, מחתרת חתורה, ויושב אדם אחד, אחד מהאסירים, יושב ליד המחתרת, ליד החפירה הזו. הניף שר בית הסוהר את המטה שלו, את המקל שלו, והיקה את האסיר הזה על קודקודו. אמר לו, שוטה, איש ריק, קשה יום, מחתרת חתורה לפניך. יש כאן מנהרה שמובילה אותך מחוץ לכותלי בית הכלא. למה לא ברחת? למה לא נסת על נפשך? אומר רבנו יונה, זוהי רעתו של המתאחר מן התשובה. יש פה הזדמנות, הזדמנות פז, לברוח מהחטאים, להימלט מן האבונות, ממך אליך אברח, קדוש ברוך הוא חופר חתירה, מתחת כסא כבודו, להשיב את כל פושעי ישראל, כי מנך פשוטה לקבל שווים. אם אדם מפסיד את ההזדמנות הזו, הוא שוטה, הוא קשה יום, יש מחתרת חתורה לפניו, למה לא ברחת? זה המשל שכותר רבנו יונה. אבל כפי שכל אחד כאן שואל את עצמו, המשל הזה הוא מאוד מוזר. קט של ליסטים, קט של שודדים, הם נמצאים בבית הסוהר על פשעים חמורים מאוד. ולא זו בלבד, הם ממשיכים לפשוע. אתם יודעים שכותב מרן זכר צדיק לברכה, אנחנו יודעים, ארבעה צריכים להודות, כמו שהגמרא אומרת, הברכות בדף נ"ד. ארבעה צריכים לברך הגומל. סימנם וכל החיים יודו חסלע. זה סימן שהשולחן ערוך נותן, בסימן רשותי צעיף א'. כל החיים יודו חסלע. חולה איסורים ים מדבר, חולה חבוש איסורים ים מדבר, חבוש שיצא מבית האסורים, הוא מברך הגומל. איסורים זה מי שהיה חולה ונתרפא, זה שהפליג בים והגיע למחוז חפצו, והולכי מדברות שהגיעו למקום יישוב. אלה ארבעה צריכים להודות, מברכים ברכת הגומל. הגומל חייבים טובות שגמלני כל טוב. כותב מרן זכר צדיק לברכה, מה הדין של אדם שהוא ברח מבית האסורים? מי ש... היה בכלא והשתחרר, הוא צריך לברך הגומל. אבל האדם הזה ברח מבית האסורים. הוא צריך לברך הגומל או לא צריך לברך הגומל? ברח מבית האסורים, הלך למדינה אחרת. כותב מרן, הוא לא מברך הגומל. למה? מי שברח מבית האסורים, בטח מחפשים אחריו. בטח עושים מסע חיפושים נרחב, ויש הסכמי הסגרה בין המדינות. יתפסו אותו, יענישו אותו כפל כפליים. רב אמר יחר איתו.
אז אם כן, הוא לא יכול לברך הגומל, הוא לא ניצול מהצרה. מחפשים אותו, בודקים אחריו, ימצאו אותו, יענישו אותו עוד כהנה וכהנה, הוא לא יכול לברך הגומל. הפושעים הללו, במשל של רבנו יונה, הם יושבים בכלא על עבירות חמורות מאוד, והם ממשיכים לפשוע, וחופרים חפירה, ובורחים מהכלא, חוץ מאחד, שלא בורח מהכלא. במקום שניקח אותו, ניסה אותו על כפיים, ניתן לו אות לשבח, ניתן לו צלש, במקום זה, שר בית הסוהר מכה אותו על הראש שלו, אומר לו, שוטה, קשה יום, היית צריך לברוח. איפה שמענו כדבר הזה? איך אומר לו, היית צריך לברוח? במקום לתת לו אותו תוקרה, על זה שהוא היחיד שנאמן למלך, הוא מקבל את העונש שלו. במקום זה, אתה מכה אותו, אומר לו, היית צריך לברוח? איפה נשמע כדבר הזה? יש הרבה הסברים להסביר את העניין הזה. ויש הסבר אחד מיוחד במינו. האדם הזה שיושב בכלא, למה הוא לא ברח? וכי בגלל שהוא רוצה להישאר בכלא? ודאי לא רוצה להישאר בכלא. הוא ודאי רוצה להימלט, כמו כל החברים שלו שנלמתו. למה הוא היחיד שנשאר בכלא? האיש הזה אומר לעצמו, אני צריך לברוח מהכלא. אני צריך לברוח, לרדת על ארבע, להתכופף, לברוח דרך המנהרה, כמו אחרון העבריינים. לא ככה אני אצא מהכלא. אני אצא מהכלא דרך השער הראשי. אני אצא בראש מורם עם חליפה ועניבה מול ההבזקים של המצלמות. אני לא אברח, ארד על ארבע ואברח כמו אחרון העבריינים. אני לא אזחל, אני לא אתכופף במנהרה. אני אלך בראש מורם, בגב זקוף. הוא מסרב להיכנע, הוא מסרב להתכופף. אומר לו שר בית הסוהר, אתה שוטה, קשה יום. מה יש אם תתכופף? מחתרת חתורה לפניך. למה אתה מחשיב את עצמך כל כך, שאתה מוכן להישאר בכלא ובלבד שלא תתכופף? כותב רבנו יונה, זוהי רעתו של המתאחר מן התשובה. המתאחר מן התשובה לא מוכן להרכין את ראשו לפני הדר גאונו של הקדוש ברוך הוא. כיוון שהוא מתבונן, הוא רואה, הקדוש ברוך הוא מחיה אותו, הקדוש ברוך הוא מעניק לו, כל הנשמה תהלליה, כל נשימה הוא נשימה. והוא מורד בו, באותם הכלים שנותן לו הקדוש ברוך הוא, באותם הכוחות שנותן לו הקדוש ברוך הוא, הוא מורד בו, לכן הקדוש ברוך הוא נקרא מלך סובל אלבון, ערך אפיים, שבאותו הכוח שהוא נותן לאדם, האדם חוטא כנגדו. זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. ובכל זאת אדם מתאחר מן התשובה ולא חוזר בתשובה, זה בוודאי, הוא לא מוכן להרכין את הראש שלו לפני הדר גאונו של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מרכין את הראש שלו. וזה כבר, זה לכשעצמו, זה דבר שהוא נורא והיום. זה רעתו של המתאחר מן התשובה. לא מוכן להכניע את עצמו. תמיד היה אומר מרן זכר צדיק לברכה, פעם הוא ראה בסליחות שהיה אצלו בבית. ראה אדם אחד באדון הסליחות, מוחא כפיים. קרא לו אחר כך. אמר לו, תדע, המנגינות שלנו של הסליחות, חלק מהמנגינות, מנגינות קצת עליזות, מנגינות חגיגיות. יש אשכנזים שומעים את הסליחות שלנו, הם לא מאמינים למשמע אוזניהם. אומרים, מה אתם שרים? על מה אתם מזמרים כל כך? הסליחות שלכם נשמעות מאוד חגיגיות. סליחות של אשכנזים זה לא ככה. סליחות של אשכנזים, קודם כל, הם יש להם כל יום סליחות אחרות. כל יום סליחות אחרות. לא כמונו, שזה אותו הנוסח. וגם, מעבר לזה, יש להם פיוטים קשים מאוד. אמר לי פעם מרן זכר צדיק לברכה, כשהוא היה רב ראשי לתל אביב, אז הזמינו אותו, היה תקופה שהוא היה רב ראשי אחד, הרב גורן המשיך להיות רב ראשי לצהל. אז הוא היה רב ראשי יחיד בתל אביב, והזמינו אותו במוצאי השבת הראשונה של הסליחות, שאשכנזים מתחילים לומר סליחות, במוצאי יום מנוחה, הזמינו אותו לבית הכנסת הגדול בתל אביב, להשתתף בסליחות. אז הוא אמר להם דברי תורה, ונשאר לסליחות. מה, הוא יכול ללכת אחר כך? זה לא נעים. נשאר לסליחות. אז הוא אמר לי, תשמע, חלק מהמנגינות היו מנגינות יפות. היה להם מנגינות יפות. אבל המילים, איזה צער. מילים לא מובנות בכלל. אי אפשר להבין בכלל את המילים. צריך לעמוד ולהתייגע בשביל להבין את המילים של הסליחות של אשכנזים. אז היו מנגינות יפות, אבל המילים קשות מאוד. מילים קשות מאוד. אמר לי אז מרן, שכבר רבי אברהם בן עזרא, כתב על זה בפירוש שלו בקהלת, בתחילת פרק ה', כתב דברים תקיפים מאוד על הפיוטים של הקליר. שהם בלתי מובנים, שהכל חידות ומשלים ומליצות, שבלתי ניתנים להבנה. והגאון רבי עקיבא איגר במכתב, אומר שזו הייתה שגגה של אבן עזרא, הוא מצדיק את הקליר. אז כותב מרן זכר צדיק לברכה, אמר לי, אמר רבי אבן עזרא, הוא צודק. וכי כולם רבי עקיבא איגר, שהם יכולים להבין את הפיוטים של הקליר, רבי עקיבא איגר יכל להבין, אבל אנחנו לא יכולים להבין את הפיוטים שלו. אמר, היו קשים מאוד, אבל הפיוטים שלנו, של הספרדים, כמה הם יפים, כמה הם נכוחים למבין, ישרים למוצא דעת. ויש מנגינות. המנגינות האלה קרא מרן לאותו אדם שהיה מוחא כפיים באדון הסליחות. אמר לו, רק היה חסר לך שתקום ותרקד.
מהמנגינות האלה נועדו לעורר את הנפש. מי שמתבונן במנגינות שלנו, ומי שהוא מקדיש זמן להתבונן במילים, להתבונן במנגינות, מתמלא רוח השם, רוח עצה וגבורה, רוח דעת ויראת אדוני, אם הוא מתבונן. אם הוא אומר את זה במרוצה, כרגיל, כמו שיר, כמו זמר, מפסיד את המשמעות האמיתית. מי שמתבונן בסליחות, מתבונן במילים, מתבונן במנגינה, הוא מקבל הכנעה לפני הדר גאונו של הקדוש ברוך. וזו המטרה של הסליחות. שאדם יכניע את עצמו, תחנונים ידבר רש, והשיר יענה הזאת. חזל אומרים בראש השנה בדף ט' זין, כל שנה שהיא רשע בתחילתה, מתעשרת בסופה. כאשר בתחילת השנה, כאשר בחודש אלול, אנחנו רשים, דלים ורשים דפקנו דלתיך, השנה הזו בסופו של דבר תתעשר. אבל אם אנחנו באים השנה הזו, באים בגב זקוף, בראש מורם, לפי הקדוש ברוך הוא, כביכול מגיע לנו, השנה הזו חס ושלום לא תתעשר בסופה. זו העבודה האמיתית שלנו בימים הללו, בימים הקדושים הללו, שחס ושלום לא ילכו לאיבוד. חזל אומרים בקידושין בדף מם, לעולם יראה אדם את עצמו, חציו חייו, חציו זכאי. עשה מצווה אחת, אשריו, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות. עשה עבירה אחת, אוי לו, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לקו חובה. מרן זכר צדיק לברכה כל שנה היה חוזר, אומר, מה זה לעולם יראה אדם את עצמו חציו חייו, חציו זכאי? לעולם, מה הכוונה לעולם? ולמשל, בא אל כבוד הרב אדם, אומר כבוד הרב, תגיד לי, מה אני? בבקשה ממך תגיד לי, מה אני נראה לך? אני צדיק, אני רשע, מה אני? אומר לו הרב, תשמע חביבי, אתה לא צדיק ולא רשע, לא חכם ולא טיפש. אתה בינוני, בינוני חצי בחצי. חצי מצוות, חצי עבירות, 50-50. אומר, טוב, מה אני צריך לעשות בשביל להיות צדיק? אומר, לא הרבה. בשביל להיות צדיק, לך תעשה מצווה אחת, תכריע את הכף. הרי זה 50% מצוות, 50% עבירות. יהיה 51 מצוות, אתה תהיה צדיק. טוב, הוא הולך לבית הכנסת, פותח ספר, עוסק בתורה, שעה שלמה, לא מרים את העיניים שלו מהספר, בתענית דיבור, לומד בשקידה, לומד בהתמדה. אחרי שעה בא אל כבוד הרב. אומר, נו כבוד הרב, אני צדיק. לא חביבי, אתה בינוני. אבל לפני שעה אמרת לי בינוני. לא, לפני שעה היית קצת פחות מבינוני. אבל לא יכולתי להגיד לך את זה. מה הייתי יכול להגיד לך? שאתה רשע, חס ושלום? אל תהיה רשע בעיני עצמך. אדם אסור לו לראות את עצמו שהוא רשע. כל שכן לא יכול לראות את אחרים שהם רשעים. לא יכולתי להגיד לך את זה. מפני הכבוד. אבל עכשיו אתה באמת בינוני. לך, חביבי, תעשה מצווה אחת, תהיה צדיק. הוא הולך, יש לו הורים זקנים, הוא מאכיל אותם, משקה אותם, רוחץ אותם, מלביש אותם. והם שמחים, שמים ידיהם על ראשו, מברכים אותו, כמו שברך יצחק אבינו את יעקב אבינו. חוזר אלינו אחרי שעה, נו כבוד הרב, אני צדיק. לא חביבי, אתה בינוני. אבל לפני שעה אמרת בינוני, ולפני שעתיים אמרת בינוני. גם לפני שעה היית פחות מבינוני. היה חסר לך שתי מצוות. אבל לא יכולתי להגיד לך, אני מכבד אותך. לא היה נעים לי ממך. אז אמרתי לך שאתה בינוני, אבל עכשיו אתה באמת בינוני. לך חביבי, תעשה מצווה אחת, תהיה צדיק גמור. טוב, הוא שומע בכל הרב, מצווה ישמע כל דבר חכמים. הולך לאיזה בית חולים, והוא מבקר חולים, פוקח עברים, זוקף כפופים, מסיח אילמים, חוזר אחרי שעה אל הרב. נו כבוד הרב, אני צדיק. לא, אתה בינוני. איך זה יכול להיות? לעולם יראה אדם את עצמו, חציו חייו, חציו זכאי. לעולם. ככה, אם הוא יראה את עצמו שהוא צדיק, יחשוב את עצמו שהוא צדיק, אז הוא יגיד, טוב, אז אם כן אני פטור, אני כבר צדיק, כבר יכול לנוח, הדלת יסוב על צירה ועצל על מיטתו. מצד שני, אם חס ושלום יחשוב שהוא רשע, גם כן, יאמר, עבד תקוותי, כבר התייאש מן הרחמים, לכן לעולם יראה עצמו מחצה על מחצה. חציו חייו, חציו זכאי. כך הוא יודע, כל מצווה, זה כל העתיד שלו תלוי במצווה הזו. כל העבירה, כל העתיד שלו תלוי בעבירה הזו. הוא מחצה על מחצה. וכי מישהו יכול להעיד על עצמו שהוא צדיק, אף אחד לא יכול להעיד על עצמו שהוא צדיק. אבל כשהוא רואה עצמו מחצה על מחצה, אז הוא בהכנעה או בתחנונים, אוסף מצוות, אוסף מעשים טובים, חטוף ואכול, חטוף ושתה, עד שביום מן הימים, באמת יהיה צדיק גמור. הנה שכרו איתו ופעולתו לפניו. זה מורי ורבותי, הימים הכבירים והקדושים הללו, לאסוף מצוות, לאסוף מעשים טובים, להתקרב לתורה, להתקרב לשיעורי תורה, קבוע עיתים לתורה. אתם יודעים, מרן זכר צדיק לברכה, שהיה חוזר בחודש אלול, חוזר מהעצרות, חוזר מהשיעורים, היה חוזר לפעמים קרוב לאחד בלילה. הוא היה נכנס לבית, היה עייף ויגע. תחשבו, אדם קרוב לגיל 90 שנה, מותש, הולך 4-5 מקומות בערב אחד. היה נכנס לבית, פושט הגלימה שלו, ומשליך אותה ככה על הכיסא,
לוקח את המצנפת שלו, מוריד אותה מהראש, וכך שולח אותה, מתגלגלת, הייתה עד שהייתה נוחתת על השולחן, ותכף הוא מיד רץ לשולחן הלימוד שלו, יושב ומתחיל לכתוב. לא פונה ימינה ושמאלה, ואיפן כובע חור, אולי חדר שינה, אולי... תכף הוא מיד יושב ומתחיל לכתוב. והוא אמר פעם, הוא אמר, היינו בשיעורים, היינו בדרשות, נכון, אבל הגמרא עומדת בתענית בדף למד, מטו באב והלאה, ב-15 באב והלאה, הימים מתקצרים והלילות מתארכים. ומאותו היום והלאה, עד חג השבועות, אומרים חז"ל, הימים מתקצרים והלילות מתארכים. מי שהוא מוסיף על לימוד התורה בלילה, יוסיפו לו שנות חיים על חייו. הרי מה כותב את זה ביורה דעה בסימן השמם וף? מי שמוסיף בלימוד התורה בלילות, מטו באב והלאה, יוסיפו לו שנות חיים על חייו. כי בי ירבו ימיך ויוסיפו לך שנות חיים. ומי שלא מוסיף חס ושלום, מכניס את עצמו בסכנה. מן דה מוסיף, יוסיף. מן דה לא מוסיף, יסיף. חס ושלום יכול להיאסף אל עמיו. אז אמר מרן זכר צדיק לברכה, אני לא השלמתי את חוק הלימודים שלי היום. לא השלמתי את הלימודים שלי. צריך להוסיף בלימוד תורה בלילות. אז אני עכשיו מתייגע בשביל להוסיף לימוד תורה בלילות. ראיתי פעם אחת שהוא כבר נרדם, כבר הראש שלו נופל מהעייפות, והוא מרים את הראש שלו, מתחיל לדפוק עם הרגל שלו, מתחיל לדפוק על הרצפה בשביל להתעורר. איפה נשמע כדבר הזה? אדם בן קרוב ל-90 שנה, דופק עם הרגל שלו על הרצפה, קרוב לשעה 2 בלילה, בשביל להתעורר, בשביל לא להירדם. מה נדרש מאיתנו? אנחנו לא צריכים לדפוק את הראש שלנו ולא את הרגליים שלנו על הרצפה. די לנו שאנחנו נקפיד על קביעת עיתים לתורה, על לימוד תורה. מרן היה עוסק בתורה עד 2 בלילה. לא היה קם מהמקום שלו לפני שעה 2 בלילה. תמיד, בכל הלילות, גם שהיה עייף, גם שהיה יגע, לא יוצא מחדר הלימוד שלו לפני 2 בלילה. לפעמים האברכים שהיו יושבים לידו, והאברך אחד היה מביא לו את הספרים מכל רחבי הבית. יש בבית של מרן 20,000 ספרים. כל ספר שהיה מרן צריך היה מביא לו. עוד אברך היה כותב על המחשב, מרן היה כותב בכתב יד, הוא היה מקליד במחשב. הם כבר היו מתעייפים, היו כבר מתחילים לנקר, העיני האנשים ההם תנקר. ומרן היה כותב במרץ, כמו בחור צעיר, כותב במרץ, נער לא ימיש מתוך האוהל. לפעמים היה רואה שהם כל כך עייפים, היה דופק על השולחן, הוא אומר, טוב רבותיי, סיימנו להיום, סיימנו להיום, אתם יכולים ללכת. הם הולכים, יוצאים מהדלת, מרן שומע שהדלת נטרקת, חוזר לשולחן שלו, ממשיך לכתוב. לא רוצה להחזיק אותם. וגם שכבר היה הולך לישון, כמה פעמים היה מתעורר בלילה. הוא קם, נוטל ידיים, ואיך ברכות התורה, הולך לחדר לכתוב כמה שורות, חוזר לישון. פתאום קם לעיין באיזה ספר, חוזר לישון. גם תוך כדי שינה, כל כולו היה עוסק בתורה. אני כמה פעמים שמעתי, עמדתי מאחורי הדלת של מרן, שמעתי אותו מדבר דברי תורה מתוך שינה ממש. כשאתה מסתכל בחדר, הוא ישן. אתה שומע אותו אומר פסוקים, פעם שמעתי אותו אומר, לא ככה הלכה, זה לא נכון, לא ככה צריכים לפסוק, מתוך שינה ממש. ולא מדבר על דברים, על חידושים שהוא חידש מתוך חלום, כמה דברים שסיפרנו גם בעבר, דברים שהוא חידש מתוך חלום ממש, פלפולים ומערכות הלכתיות, מתוך חלום, תוך כדי שינה. זה אדם שכל המציאות שלו תורה, כל ההוויה שלו תורה. אספר לכם מעשה אחד וזה אני אסיים. היה אצל מרן, זכר צדיק לברכה, בכל שבת, היה, כולם יודעים, זה זמן כמו מלחמה. למה? מרן בליל שבת היה ישן בשעה קצת יותר מוקדמת, הולך לישון ב-11-12 בלילה, ישן כמה שעות וקם ללמוד עד הבוקר. היה עושה את זה כדי להרוויח ברכת המפיל. במשך הרבה שנים, מרן זכר צדיק לברכה סבר, שלא מברכים המפיל בשם ומלכות אחרי חצות הלילה. המפיל בשם ומלכות רק לפני חצות הלילה. הרבה שנים ככה מרן סבר. וכל הלילות בשבוע הוא לא יכל לברך המפיל, כי הוא הולך לישון אחרי חצות הלילה. ליל שבת, צריך להשלים 100 ברכות של שבת. חסר לנו ברכות, צריך להשלים 100 ברכות. אז היה הולך לפשון לפני חצות, כדי שיהיה לו ברכת המפיל. בשנים יותר מאוחרות מרן חזר בו. היום הלכה למעשה, מברכים ברכת המפיל בשם ומלכות, גם אחרי חצות הלילה. גם הולך לישון ב-2 בלילה, לפני כן, מברך המפיל בשם ומלכות. לא מפסידים את הברכה הזו, ברכה יקרה מאוד. אז מרן היה הולך לישון לערב שבת, הולך לישון קצת יותר מוקדם, ליל שבת. קם אחרי כמה שעות, וחוזר ללמוד. כשמרן הזדקן, היה קשה לו ללכת לבד. היה צריך מישהו שיעזור לו, מישהו שיתמוך בו. היה צריך סעד לתומכו. אז כל ליל שבת, זה היה סיפור. עוד מעט מרן יקום, הוא ילך לבד, מחדר השינה עד חדר הלימוד, ילך לבד. חס ושלום, הוא יכול ליפול, זה סכנה. והוא לא מסכים שמישהו יישאר ער, והוא לא מסכים שמישהו יישן איתו בחדר. הוא אומר, אני לא רוצה להטריח אף אחד. הרי מה אני קם? אני קם בשביל ללמוד. שלוחי מצווה אינם ניזוקים.
וזה סכנה, הוא הולך לבד את הדרך הזו, מחדר השינה לחדר הלימוד. זה חתיכת דרך, הוא יכול ליפול. כל הזמן היו מחפשים פתרונות, מה לעשות. היה פעם אחת, אמרו, הפתרון הוא שנביא למרן כל הספרים שהוא עוסק בהם, נביא לו לחדר השינה. גם בחדר השינה היה לו שולחן שאכל לשבת וללמוד, נביא לו כל הספרים. עוסק בהלכות שבת, נביא לו כמה ספרים של הלכות שבת לחדר השינה, הוא קם, ילמד בחדר השינה עד הבוקר. עשו את זה, אבל כבר בלילה הראשון ראו, מרן קם, הולך לחדר הלימוד שלו, פתאום הוא צריך איזה ספר מהספרייה, פתאום הוא צריך איזה דבר אחר, לא יכול להסתפק במה שהביאו לו. כך היה. אני זוכר פעם אחת, שמצאו את הפתרון הזה, הביאו לו ספרים לחדר השינה, ומרן לפני שהלך לישון, השאיר על השולחן שלו, השאיר כוס קולה, כוס מלאה קולה. אני הלכתי לישון כמה דקות יותר מאוחר, והכוס הזו הייתה על השולחן. אני קם בבוקר, רואה, הכוס התרוקנה. מישהו שתה את הקולה. מי שתה את הקולה? אליהו הנביא זכור לטוב ולשתות את הקולה? זה מרן היה פה, כנראה באמצע הלילה בא, והוא שתה את הקולה. בסעודה, בסעודת שבת בבוקר, אמרתי לבן של מרן, אמרתי לו, אתה יודע שמרן היה כאן בלילה. הוא קם, הלך לבד את הדרך. אז איך אתה יודע? אמרתי, לפי הכוס קולה שהתרוקנה. אז אמר לו, אבא, למה עוד פעם קמת בלילה, הלכת לבד? למה לא קראת לי? אני קם בשמחה לעזור לך, זה זכות בשבילי. למה לא קראת לי? למה הלכת לבד? זה סכנה. מרן עשה הפנים של תמים. הוא אמר, מי אמר לך שאני קמתי? מאיפה אתה יודע שאני הייתי כאן בלילה? אמר לו, הנה, זה הוא אמר לי, לפי הקוס קולה שהתרוקנה, הוא אמר לי שאתה היית כאן. אז מרן הניף את היד שלו ונתן לי סתירה אחת, אמר, למה הלשנת? למה אתה מלשין? בשביל מה אתה מלשין? מה היה הפתרון בסופו של דבר, אתם יודעים? איך פתרו את הבעיה הזו? מרן בעצמו אמר את הפתרון. אמר, אתם רוצים שאני לא אקום בלילה? טוב, אני לא יכול לעמוד בפניכם. רוצים שלא אקום בלילה? אני אגיד לכם מה תעשו. אתם, כל ליל שבת, 11:30, 12 בלילה, תחבו את האור בחדר הלימוד עם שעון שבת. האור בחדר הלימוד של מרן לא היה קווה כל השבוע. כל השבוע האור היה דלוק. תמיד ידעו שמרן מגיע, הוא צריך ללמוד, אפילו שהוא הולך לישון, הוא תכף חוזר בשביל ללמוד. האור תמיד היה דלוק. אז קיבו את האור. קיבו את האור, כי מרן אמר, אתם רוצים שאני לא אקום? הדרך היחידה שהאור פה יהיה מחובה בשבת. בשבת הראשונה שעשו את זה, מרן קם. הוא קם ובא לחדר לימוד בשביל לראות האם אמת נכון הדבר, באמת קיבו את האור, או שהוא יכול לשבת ללמוד. ראה שחיבו את האור, חזר לחדר השינה שלו. תראו גודל אהבתו של מי שעוסק בתורה. מים רבים לא יוכלו לחבות את האהבה, ונערות לא ישטפו. הלוואי ויהיה חלקנו מעט בעסק התורה, באהבת התורה, בקביעת עתים לתורה, עם חלקו של מרן זכר צדיק לברכה. לימוד ההלכה, לימוד התורה, לימוד ספריו של מרן, כאשר קשורים ודבוקים בכבוד מורנו ורבנו, הגאון רבי רפאל זר שליטה, אין שום ספק שזה קשר אמיץ, קשר בל ינתק, לגדול בתורה, לגדול בחוכמה, לגדול ביראת שמיים טהורה. קדוש ברוך הוא יאריך ימיו בטוב, שנותיו בנעימים, ויזכה עוד לזכות את הרבים, כהנה וכהנה, בחיי חון וביומי חון ובחיי דכל בית ישראל. תזכו לכתיבה טובה ולחתימה טובה, בספרן של צדיקים גמורים, לשנה טובה ומבורכת, ואתם שלום ובתכם שלום וכל אשר לכם שלום. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות.